גן ישראל, צמד המילים שמעלות לכל אחד ששומע אותם זיכרונות אהובים מימים ישנים שחלפו, עברו ואינם. החום, החוויה, האיסקשוס. כל אלו פעלו לכל ילד להבין שזהו, מה שהיה הוא לא מה שיהיה. מעכשיו הוא מתמסר, מתקשר, אוהב. כן, יש לו הלבדי כרבא, רבא חי. בעצם, מאיפה הכל התחיל? אז קצת היסטוריה. בקיץ תשט"ז העלה בפני הרבא מלך המשיח שליט"א, הרב מוישה אלעזר, את ההצעה להקים קמפ מחנה קיץ. אחת הסיבות למחנה הקיץ הוא שילדים ממשפחות אנש שלאחר יום הלימודים חוזרים הם לביתם וממילא מושפעים ממרוחות הרחוב שלא תמיד תואמות את היסודות שעליהם חונכו במסגרת מוסד הלימודים, ישהו במסגרת קיץ מיוחדת שמתפרסת על משך כל שעות היממה, כך שההשפעה מהסביבה הרגילה שהם חיים בה תקטן, וההשפעה החיובית של הקמפ תתעצם ותגבר. וכפי שאמר זאת הרבא מלך המשיח שליט"א, ועל זה הוסד גן ישראל, שהילדים לא נמצאים ברשות הוריהם, אלא ברשות הרבי, שבכמה פרטים הרי ההצלחה היא אז יותר מבכותלי הישיבה. מכיוון שבכותלי הישיבה, הרי לאחר הלימודים, הילד הולך הביתה, ושאין כן בגן ישראל, הוא נמצא כמה שבועות רצופים בלי הפסק בינתיים ברשותו של הרבי. באותה שנה הרבי מלך המשיח שליט"א נסע לבקר בקמפ. וכן בשנים תש"ז ותש"ח, הרבא נסע לבקר בקמפ גן ישראל. מאז ועד היום, בארץ הקודש, כבר 29 שנים שמעצמת הקמפ הגדול בעולם, אורו של משיח, מכשירה חיילים למלך המשיח. אלפי החיילים ששהו במשך השנים בקמפ הפכו למסורים לנקודה העיקרית והיחידה, והיא התגלותו של הרבא מלך המשיח שליט"א. וכל זה דווקא מתוך חוויה והנאה הסוחפת. בתפילות, בלימודים, בהתוועדויות, בפעילויות. בטיולים. ופרצת. את אורו שלהם לעולם הם לא ישכחו, כי אורו זה הסדן שלי.